דף תת עמוד ב', כמה חשוב לתת לאיש שמולנו את ההרגשה שהוא חשוב לנו, הוא יקר לנו, על אף שהוא אחר, המנהגים שלו שונים מאיתנו, ההרגלים שלו אחרים, בכל אופן אנחנו מבינים אותו ואנחנו איתו. בעמוד שלנו אנחנו נראה שמדברים על הרגלי האכילה, הם היו שונים מארץ ישראל לבבל. נראה שרבי חנינה שהיה גר בארץ ישראל דיבר דווקא לתלמידים שהיו מבבל, ואילו רב שהיה גר בבבל דיבר דווקא לתלמידים מארץ ישראל. כמה מוסר השכל אפשר לראות מפה, איך להתייחס לתלמידים, לבנים ובכללי לסובבים שלנו. אומרת המשנה, אנחנו פותחים כרגע בהלכות שכלל לא קשורות להלכות שבת. כיוון שבמשנה הבאה נראה מה הדין להתחיל מלאכות לפני שבת, פותחת המשנה ואומרת מה הדין להתחיל במלאכות לפני תפילת מנחה. ואומרת המשנה כך, לא ישב אדם לפני הספר סמוך למנחה עד שיתפלל, אני חושש שהוא יימשך ועל כן קודם תתפלל, אחרי זה תתיישב להסתפר. אותו דבר לא ייכנס אדם למרחץ ולא לבורסקי לאבד אורות, שזה דבר שלוקח זמן, ולא לאכול ולא לדין, ואם התחילו, אין מפסיקים. התחלת, בסדר גמור, כל עוד וכמובן יש שהות לאחר מכן להתפלל מנחה. ואומרת המשנה, מפסיקים לקרות קריאת שמה. זאת אומרת, על אף שיש שהות, אם התחלת דבר מסוים לפני קריאת שמה, זה דאורייתא, תעצור, תקרא קריאת שמה, ואחר כך תמשיך. ואין מפסיקים לתפילה, כיוון שהיא מדי רבנן, אם יש לאחר מכן שהות ביום, תתפלל אחר כך. לכתחילה לא מתחילים, התחלת, אין מפסיקים. שואלת הגמרא, אנחנו ככאלו שכבר למדנו מסכת ברכות יהודים בפרק תפילת השחר, יש שתי זמנים לתפילת מנחה. יש מנחה גדולה שהיא בשעה שביעית ומחצה, ויש זמן של מנחה קטנה שהוא בשעה עשירית ומחצה. שואלת הגמרא, באיזה זמן תפילת מנחה מדובר כאן? אי סמוך למנחה. אילה אם המנחה גדולה, המאי לא, האי קשעות ביום טובה, אני יכול להספיק להיכנס למרחץ ולצאת ממנו ולעשות עוד שלל עיסוקים, ועדיין להספיק תפילת מנחה ברוגע. אלא תאמר לי שזה סמוך למנחה קטנה, ועל כך אומרת המשנה, אם התחילו אין מפסיקין, נעימה, בוא נאמר, תאב את יובדת רבי יהושע בן לוי, המשנה שלנו תסתור את דבריו של רבי יהושע, למה שהוא אומר, דאמר רבי יהושע בן לוי, כיוון שהגיע זמן תפילת המנחה, והוא מדבר על מנחה קטנה, אסור לאדם שיתום כלום קודם שיתפלל תפילת המנחה, מהלשון אסור שיתום משמע שאפילו אם התחיל יפסיק באמצע אכילתו, ואילו במשנתנו אתה אומר לי שמדובר על זמנה של תפילת מנחה קטנה, ובכל אופן כתוב אם התחילו אין מפסיקין. עונה הגמרא, לא באמת דינו של רבי יהושע בן לוי מסתדר מצוין וסמוך למנחה קטנה צריך גם להפסיק באמצע, ומשנתנו מדברת סמוך למנחה גדולה. ומה שעשרה באמת המשנה, מדובר בעיסוקים שלוקחים הרבה הרבה זמן. תספורת, מדובר בתספורתו של בן אלסה, הוא היה חתנו של רבי שהיה מסתפר כמו הכהן גדול, צערו של זה בצד עיקרו של זה, הדבר הזה היה לוקח הרבה זמן. וכן למרחץ, מדובר לכולה מילתא דמרחץ, לכל התהליך, לכל עניין הרחיצה, להשתתף, לחפוף את הראש, לסאונה, כל הדברים האלה לוקח זמן. לבורסקי, מדובר לבורסקי גדולה, הבן אדם יש לו מפעל ענק של עיבוד אורות, ועל כן גם סמוך למנחה גדולה, אל תיכנס. לאכול פירושו בסעודה גדולה, סעודת חתונה, ברית מילה וכדומה, גם כן לא הזמן להתחיל, אפילו לא סמוך למנחה גדולה, ולא לדין פירושו בתחילת הדין, שגם זה, אתה מתחיל לפתוח את כל העדויות, להביא את כל הדינים, את כל העניינים, לוקח הרבה זמן, ועל כן גם סמוך למנחה גדולה. אל תתחיל. לפי זה יוצא שבאמת כזה עיסוק אסור להתחיל בזמן מנחה גדולה, אבל עיסוק קצר יותר כתספורת דידן וכדומה מותר, ורק כשמגיע זמנה של מנחה קטנה תיאלץ להפסיק ולהתפלל. רבי חבר יעקב אמר, מה פתאום, לעולם בתספורת דידן גם תספורת רגילה אסור להתחיל בזמנה של מנחה גדולה. ומדוע? כיוון שאני חושש שיקרו דברים שבאמת לא תמיד קורים, אבל כיוון שיש חשש כזה תקנו שאפילו בזמנה של מנחה גדולה אל תתחיל. לעולם בתספורת עידן, ולכתחילה המי לא יושב, גזרה שמה יישבר הזוג, יישבר המספריים, ייקח זמן עד שיביאו חילופי, בזמן הזה יעבור זמנה של מנחה. וממשיך רבי חבר יעקב ומסביר שבכל דבר, אפילו פעולה קטנה, אני גוזר שמה יימשך. ולא למרחץ אפילו רק להזיע באלמה, לכתחילה המי לא, גזרה שמה יתעלפה, פתאום הוא יתעלף מהאבל, מהחום, מהעדים, יפסיד מנחה. לבורסקי גם כן אפילו להיונה באלמה גם לא. לכתחילה המי לא, דלמחז יפסדה בזביני ומיטריד, ופתאום יראה איזושהי בעיה, הוא יתיישב ככה לבדוק בחשבונות שלו מה קורה בדיוק, הוא יתרד בעסקיו, ועל ידי זה יפסיד מנחה, וכן לא לאכול בסעודה קטנה, ולכתחילה המי לא, דלמעתי להמשוך, הוא יתחיל סעודה קטנה, ומקטנה היא תהפך לגדולה, ולא לדין גם כן אפילו בגמר הדין, לכתחילה המי לא, דלמחז יתאמה, וסתר דינה, אולי פתאום הוא יראה איזשהו הוכחה אחרת, יש לו פתאום איזה עד אחר להביא, הוא יסתור הכל ויתחיל מחדש, ועל כן אומרים לך, גם פעולה שנראית לך כקצרצרה, אל תתחיל ברגע שמגיע זמנה של מנחה. אני חושש שתימשך, תתפלל קודם ואחר כך תמשיך. ראינו במשנה שאם הוא התחיל באחד מהעיסוקים הוא כבר לא צריך להפסיק. שואלת הגמרא, מתי נקרא התחלת תספורת? אמר רב אבין, מי שיניח מהפורת של ספרין על ברכיו, הוא ישים את הסינר, זה כבר נקרא התחלה ואינו חייב להפסיק. וממתי התחלת מרחץ? אמר רבי אבין, מי שירא מהפרתו ימינו כשהוא פושט את הבגד העליון, את החליפה, את המעיל, זה נקרא התחלת מרחץ. ישנם מפרשים אחרים שאומרים לא, מאפורת פירושו הבגד הצמוד לבשרו, ודווקא שהוא מוריד את בגדיו התחתונים,
אז זה נחשב תחילת מרחץ. וממתי התחלת בורסקי, מי שיקשור בין כתפיו כשהוא מפשיל שרבולים, לובש בגדי עבודה, נכנס לעניין, זו נקרא התחלה. וממתי התחלת אכילה, רב אמר מי שיטול ידיו, הוא יטול ידיים בשביל לאכול, ואילו רב חנינה אמר מי שיתיר החגורה, ומסבירה הגמרא שאין כלל מחלוקת ביניהם, ולא פליגה. אלן ואלאור, רבי חנינה שאומר באמת מי שיתיר חגורה, דיבר לבני בבל שהיו רגילים ללכת עם חגורה בחוזק, ועל כן תחילת אכילה אצלהם, הדבר הראשון שהם היו עושים זה להתיר את החגורה, וזו נקרא התחלת אכילה. ואילו רב דיבר לבני ארץ ישראל שלא היו הולכים עם חגורה כלל, שהיו הולכים עם חגורה רפויה, ועל כן הדבר הראשון שהם היו עושים בבואם לארוחה זה ליטול ידיים, ועל כן באמת לבני ארץ ישראל זה נטילת ידיים, ולבני בבל זו התרת חגורה, ולא חולקים רבי חנינה ורב. אמר אביי, אנא חברין בבלאי, למען דאמר תפילת ערבית רשות, כיוון דשרה להם יני, לא מטריחינן לי, כיוון שתפילת ערבית היא סך הכל רשות, אם הם התיישבו לארוחת ערב וכבר פתחו את החגורה כדרכם, לא מטריחים אותם לקום ולהתפלל. מדייק את הגמרא מדברי אביי, ולמען דאמר חובה מטריחינן לי, מה פתאום, והרי והתפילת מנחה דלכולה על מחובה היא, ובכל אופן תנאים התחילו אין מפסיקין, ומה נחשב התחלה, ואמר רבי חנינא מי שיתיר חגורו, ואם כן גם במקום שהוא חובה, אם התחילו אין מפסיקין, אם התירו את החגור לא מטריחים אותם להתפלל, ולאו דווקא למען דאמר תפילת ערבית רשות. עונה הגמרא לא, יש חילוק בין סעודת המנחה לסעודת הערב. אתם לא שכיחה שכרות, אך השכיחה שכרות. במנחה לא שכיח להשתכר, זה סעודת הצהריים, ועל כן אומרים באמת אם התחילו אין מפסיקין. אבל בערבית, לפי מי שיאמר תפילת ערבית חובה, הוא יאמר להם על אף שהתרתם את חגורכם, קומו ותתפללו, כיוון שיותר קל לפשוע בערבית, כי רגילים להשתכר בסעודת הערב. או חילוק נוסף, אינמי. במנחה כיוון דקביע לזימנה מרתת ולא עתי למפשע. אדם זוכר כל הזמן, יש לי זמן רק עד השקיעה, זמני קצוב, הוא יזכור ולא יפשע. ערבית, כיוון דקולה לילה זמן ערבית, לא מרתת ועתי למפשע. כיוון שאני נותן לך את כל הלילה להתפלל, אדם יאמר בסדר. יש לי עוד שעות, יש עוד זמן, ועל כן הוא לא לחוץ על זמנו. לכן אומרים לו להפך, אם נאמר תפילת ערבית חובה, יאמרו לו על אף שאתה כבר באמצע האכילה, קום ותתפלל. ועל כן הבאי אומר, דווקא לדבריה אומר תפילת ערבית רשות, אם פתחת את החגורה, אתה לא צריך לחזור ולהתפלל, אתה לא צריך לקום באמצע הסעודה. אבל למען דאמר חובה, כיוון שתפילת ערבית היא כזו תפילה שאני חושש, או שישתקר, או שכיוון שיש שעות ביום, הוא יפשע, על כן אני אומר לך, קום ותתפלל. בהצלחה רבה ולהתראות מחר.